תודה שבאתם, זה כבוד מאוד גדול בשבילנו לקבל אתכם כאן. חלקכם אנחנו מכירים יותר, חלקכם צעדנו ביחד, הפגענו ביחד, ראינו אתכם בעבודה השותפת, את חלקכם אנחנו מחכים בחיליון עיניים כבר לראות אתכם, אבל זה באמת כבוד מאוד גדול שאתם כאן. אנחנו תמיד אומרים בבית הפתוח שמבחנה של הכנסת הוא לא בדיבורים אלא בעשייה, ואני באמת מאוד מאוד שמחה שיושבים פה על השולחן אנשים שהדגימו עשייה, שאנחנו יכולים להיות גאים בעשייה שלהם, וגם להגיד להם תודה על עשייה בשנים קודמות. אז יופי שאתם פה. יושב ראש הכנסת כאמור יגיע אוטוטו. אני חושבת שעצם ההגעה לכאן של חברי כנסת וגם של יושב ראש הכנסת הוא משמעותי עבור הבית הפתוח גם ברמה הארצית וגם ברמה המוניציפלית. במצב שבו ראש העירייה שלנו לא מגיע לבית הפתוח וגם זה אפילו לא צפוי או אפילו לא על הקלנדר בשום צורה, אנחנו מאוד גאים להגיד שאנחנו לא מחכים לראש העיר של ירושלים, אנחנו מסתדרים יפה מאוד גם עם יושב ראש הכנסת ועם החברים היקרים שיש כאן, אנחנו לא מחכים לעזרה של אף אחד, אנחנו עושים את זה לעצמנו. אז בזה שאתם כאן יש גם אמירה מאוד חשובה בשבילנו גם ברמה המוניציפלית, ואני מתארת לעצמי שאיגל גם ישאל אתכם על זה אחר כך. אנחנו מאוד מצרים על זה שמפלגות אחרות בחרו לא לשלוח את הציג, אנחנו כן בנינו לכל המפלגות מכל הקשת. כשאני הגעתי לבית הפתוח לפני 10 שנים, הבית הפתוח אכן היה פתוח, פיזית, הוא היה פתוח, הדלת הייתה פתוחה. אנחנו נמצאים היום במצב שבו יש אינטרקום על הדלת, יש מאבטח בחוץ, לא רק בגלל שיושב ראש הכנסת בדרך, אלא כי זאת מציאות החיים שלנו. יש מאבטח שבודק תיקים לכל מי שנכנס. הבית הפתוח סגור, ולא רק שהוא סגור, הוא גם נעול. צריך לעבור זיהוי כדי להיכנס פנימה. המצב הזה הוא בלתי נסבל מבחינתנו, בלתי נסבל מבחינתי בתור מי שהכירה את המצב הקודם. אני מאוד מקווה באמת שההתפתחות שאיגל דיבר עליה תאפשר למצוא את הרוצח, תאפשר לנו קצת שפיות, תאפשר לנו להחזיר את החיים למסלולם ולפתוח את הדלת. החרדה הזו היא חרדה שאנחנו חיים איתה כבר 3 שנים. מצעד הגאווה בירושלים מצוין בראשון לאוגוסט בכל שנה, החל מהרצח, החל מ-2009, ואנחנו מאוד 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 מקווים שנוכל סוף סוף לזכות בשלווה ולדעת שהרוצח נתפס. אני מקווה שבזמן הקרוב אנחנו נוודע לזהותו של הרוצח והוא יתפס, אבל לא פחות נורא ממנו, ישנו מחבל, אני לא קורא לזה מילה אחרת, פשוט מחבל יהודי שתקף פה את מצעד הגאווה לפני כמה שנים, קוראים לו ישי שליסל. הוא בחור חרדי, ואת אומרת לי הערב שהוא עומד להשתחרר ממאסר. זה פשע שנאה, רבותיי חברי הכנסת. פשע שנאה, להבדיל מרצח פוליטי, שהוא גם יש לו קריטריונים אחרים, ועובדה שיגאל עמיר לא נהנה מהרבה זכויות של אסיר עולם, על רצח, הוא צריך לרצח בן אדם. בן אדם אחר היום חוצים כבר את עונשו, אחרי 17 שנה אתם יודעים על זה עובד. ישי שליסל זה בן אדם שמערכת א' צריכה להמשיך ולהשגיח עליו, ואתם חברי הכנסת בקדנציה הבאה, בגלל אותו טיפוס, צריכים לחשוב אולי על חקיקה אחרת, נפרדת, מיוחדת, למה שקרוי פשעי שנאה. אני רוצה כל אחד, ממש משפט פתיחה, ב-2-3 דקות, למה הקהילה הגאה בארץ בכלל בירושלים בפרט צריכה להצביע דווקא לכם. עכשיו, כולם פה מובילי דעת קהל. לכל אחד יש עוד 20 אופציות בבית שרוצים לדעת למי להצביע. אתה יודע מה זה הכינוי, דוב? כן? אז בבקשה, דוקטור עדי קול, למה הקהילה הגאה צריכה להצביע ליאיר לפיד? אז יש עתיד. אני קודם כל מאמינה בזה, אני מקווה שגם אתם. אנחנו מפלגה חדשה. אנשים חדשים, כולנו לא פוליטיקאים מקצועיים, בשבילי זה פעם ראשונה, חוויה ראשונה, סיבוב חדש ומאלף ומלמד מאוד על הפוליטיקה. אנחנו באנו לשנות, בגלל שזה נשמע כמו סיסמה, ואני מגלה שפוליטיקה זה הרבה סיסמאות ופחות עשייה, לא במקרה הזה, יש פה אנשים של עשייה, שזה מרשים וכיף לשבת לידם. אני חושבת שניסינו ליצור מפלגה שכל האנשים שנמצאים בו זה אנשים שעשו עשייה מאוד מאוד משמעותית בחיים הפרטיים שלהם, וישבו עד לפני חודש-חודשיים, אני מניחה כמוכם, וכיתרו על המצב ועל המדינה ועל כמה רע פה וכמה לא מתייחסים לנו ואפליה נוראית ובעיה של אי שוויון שאותי מעסיקה מאוד ואני מניחה שגם אתכם, ושהפוליטיקאים שלנו הפסיקו לייצג אותנו ולא מדברים עלינו ולא אכפת להם
הבעיות שלנו והדברים שמציקים לנו. ואני חושבת שהשלב הכי משמעותי אחרי הכיתור זה לקום ולהגיד, אז מה התפקיד שלנו, איפה האחריות שלנו. וכל האנשים ברשימת יש עתיד, זה אנשים שאנחנו נוסעים אומרים פוליטיקה חדשה, אחרתי פוליטיקה חדשה זה אנשים שלא באו בשביל כיסא או בשביל טייטל, יש להם כיסאות טובים מזה היום, ובנסים לבוא ולהראות שאפשר לעשות את זה אחרת. בהגינות, בכנות, מהלב, לדבר על הדברים שחשובים לנו, להתעסק בדברים שחשובים לנו, לשמוע יותר מאשר לדבר. אני חושבת שאני מבלה את החודשים האחרונים בעיקר בלהקשיב ולשמוע מה מפריע ומה מציק ומה מטריד. ואני הרבה פעמים אומרים שאנחנו גם וגם וגם. אז אנחנו גם וגם וגם, גם מהשמאל. אני הגעתי משמאלה שמאלה, אבל יש לנו ברשימה גם עופר שלח ויעל גרמן שהגיע ממרץ, וגם אנשים שהגיעו מישראל ביתנו, וגם שי פירון שהוא כאמור רב. וגענו למסקנה שזאת התמונה של מדינת ישראל. יש לנו גם וגם וגם, ואנחנו רוצים לייצג את כולם, והגיע הזמן שאנחנו נשב יחד וננסה להסכים. אנחנו לא מסכימים על הכל. אני הייתי רוצה שתגיעי לנקודה לקהל שנמצא כאן ובא לשמוע מה את יכולה להגיד לו באופן אישי. קודם כל אני שמחה, אני יודעת שאתם רוצים לשמוע גם דברים באופן אישי, אני חושבת שאנחנו צריכים לעשות להיות פחות סקטוריאליים ולדבר לכולם, אבל בהקשר הזה, אחד הדברים שניסינו לעשות זה לכתוב מצע עם תוכניות מפורטות לכל אחד מהתחומים, חינוך, דיור, בריאות, רווחה, פריפריה, גם מדיני ביטחוני, ותוכניות, לא רק סיסמות, באמת דברים שאנחנו רוצים לעשות. אני חושבת שמאוד ברור הנקודות המרכזיות שצריך להתעסק איתן. הראשון זה כמובן נושא של נישואים בישראל, ברית זוגיות, אני חושבת שזה משהו שצריך לחרות על ידי, כל מפלגה צריכה לחרות על דגלה ולנסות להתאמץ לעשות את זה. ולנו יהיה, לקחנו באמת גם רבנים, שי פירון הקים את צוהר, וגם לנסות באמת להביא ככה איזו אמירה אחת בעניין הזה. נושא של אימוץ, נושא של בריאות, התייחסות מיוחדת לצרכים של הקהילה. אני חושב שזה שהיום מקימים בתל אביב מרפאות קטנות שצריך ללכת ולהירשם בתור, ומיועדות רק ורק לקהילה, לא לעניין, צריך להיות מקום בכל החלקה, בכל קופת חולים, צריכה להיות אפשרות לתת בריאות הולמת. בעיניי אני מגיעה מתחום של חינוך, אני דוקטור למשפטים, אבל בניתי תוכנית חינוכית שמיועדת לאנשים שהמערכת החינוך ויתרה עליהם, ואני חושבת שבהרבה פעמים מערכת החינוך מוותרת גם על הקהילה, בזה שהיא לא מתייחסת, היא לא מדברת, היא לא בונה תוכניות מיוחדות. אני חושבת שאחד הדברים שכמו שהצליחו להכניס חינוך כלכלי בהסכמים קואליציוניים, צריך להכניס בהסכמים קואליציוניים חינוך למגדר, חינוך לבריאות מינית וחינוך לסוגיות מיניות, יש לנו תוכנית בנויה גם לזה, ואני חושבת שכל אחד מהנושאים שמעסיקים אתכם היום מעסיקים גם אותנו. אני, נושא של פונדקאות, אני מתעסקת עם זה באופן אישי, כי אני עושה להיכנס להיריון כבר 4 שנים ולא מצליחה. אז זה לא קל גם לכם וזה לא קל גם לנו. ועובדה, תרומות ביציות שצריך להביא מחול, ופונדקאיות שצריך לשלם להן בהודו, ואימוץ, אפליה באימוץ לקהילה, שהיא בעיניי קטסטרופה. וזה דברים שאני באמת שמתי בראש מעייניי לטפל בהם, ואני באמת מתכוונת לעשות את זה. אני חושבת שאני לא היחידה. אנחנו כולנו קראנו, נלחמנו, נאבקנו במקומות שאנחנו באים מהם, ואנחנו מתכוונים לעשות את זה עכשיו בכנסת. אני יודעת שזה מוזר להתלחף לאנשים חדשים ולהגיד, אוקיי, הם מדברים, ומה הם יעשו, ואיזה ניסיון יש להם, או הם יגיעו לשם והם יהיו אחרים. אז קודם כל קשה לי להאמין שאני אהיה אחרת, עשיתי כל כך הרבה בלגן באוניברסיטה, אני מניחה שאפשר לעשות בלגן גם במוסד הזה. אבל אני חושבת שמגיע לנו צ'אנס, אנחנו מכירים את המפלגות הוותיקות, הם ניסו, ויושבים פה אנשים שגם עשו. אבל את השינויים המהותיים, באמת האינטנסיביים, השינויים בתפיסה, השינויים החינוכיים, אני חושבת שאי אפשר לעשות שינוי אמיתי בתפיסה של חברה אם לא משנים את מערכת החינוך שלה, ואם לא מתחילים מלמטה, ולא רק מכיתה א', אלא גם מהגן. ואני חושבת שאנחנו נובעים עם רוח חדשה, הרבה אנרגיה, הרבה מוטיבציה, ורצון, אתה יודע, להתאבד בשבילכם, באמירה לא פוליטיקלי קורקט, אבל ללכת ולעשות עד הסוף כל מה שצריך. לא שמעתי את זה מאף פוליטיקאי, אני מתאבד בשבילכם. אחד לאחד מה שאני חושבת. אני חייבת להגיד לכם, אני ישבתי עם יאיר לפיד 7 שעות. סיבה שאני שואל זה שאין לכם רקורד, לאף אחד מכם. רקורד במה? רקורד במה? רקורד פוליטי. מה? יש מצע באתר? ודאי, יש גם באתר שלנו מצע גאה, אתם יכולים להסתכל עליו. יש מצע לכל דבר, אני חושבת שאנשים אמרו לי לא בוחרים לפי מצע. מצע גאה, תקדו לנו באתר, מצע קהילה גאה. אני יכולה גם להראות לכם את תיקים ממנו. יש לנו מצע כזה, יש לנו באמת מצע איכות סביבה ומצע קשישים, מצע לכל דבר. אחרי שאנשים לא קוראים את המצע,
שאומרים שאנחנו חדשים, מה יש לנו להגיד, והמנהיג שלנו מה הוא יודע, הוא יודע לעשות חדשות. אז קודם כל הוא יודע מעבר לזה, אני הייתי מאוד סקפטית לגביו כשהוא פנה אליי, וביליתי איתו 7 שעות ושאלתי אותו כל שאלה, קודם כל השאלה הכי חשובה, האם הוא צובע את השיער או לא? אז מסתבר שלא. יש שמועות שהוא צבע להפור כדי לראות, צבע להפור כדי לראות רציני יותר. אז טענתו לא. אבל כל דבר שכתוב במצע שלנו אנחנו מוסכם על כולם, ולא רק על יאיר לפיד, גם על כל החברי מועמדים הדתיים. אני חושבת שזה הישג, אני לא חימתי הרבה מועמדים דתיים מדברים כמו ששי פירון. ודרך אגב, אפרופו פוליטיקה חדשה, הייתה הרבה ביקורת על דברים ששי פירון אמר בעבר, ואני הראשונה שביקרה אותה. אבל אני חושבת שזה גם יפה מאוד לבוא ולהגיד, טעיתי. אני לא חושב ככה היום, לא הכרתי. גדלתי במסגרת שחינכה אותי אחרת, והיום אני חושב אחרת. מילה אחרונה, עדי. שמענו באמת הרב שי פירון, זה היה באמת מפתיע לשמוע את ההתבטאות הזאת של ראש ממשלה למען כל חקיקה להט"בית באשר היא בכנסת הבאה. האם יאיר אנחנו נשמע מדבר על הנושא הזה? אתם תשמעו. אני מדבר, אני, יש חודש, הוא יש חודש והוא התחייב לדבר על זה. אנחנו, עופר שלח היה כבר בברים בתל אביב כבר 3 פעמים. יש לנו תג מאוד מאוד גדול. כן, ויתם שלא מהרבה דברים. יש לנו תג אחד הגדולים ביש עתיד, ואתם נשמע גם את יאיר לפיד, ואני חושבת שאנחנו נהיה בכל מקום שהקהילה הגאה תזמין אותנו. ונדבר על כל נושא שתרצו לדבר, ואני חושבת שזה המקום להגיד שאנחנו כתובת לגמרי. יש כתובות ותיקות, ואני יודעת שעשו עשייה. אנחנו רוצה להיות גם כתובת בשבילכם, אני וכל חברי המפלגה וגם יאיר לפיד. אני רוצה להגיד לך שהוא לא היחיד שהיה בברים בתל אביב. גם אתה? הרב אמסלם. הרב אמסלם היה בשפקת שבוע שעבר. ושאלו אותו. בטעות. הוא אמר שיש פה המון בחורים נחמדים. ואת יודעת מה? בסוף סוף נדבר לעניין. נכון, תודה. טוב, ברשותך. תודה רבה, דוקטור עדי קול. טוב, אני רוצה... אתה כמעט לך את האופנינג סטייטמנט שלך, ואני חייב לעשות את השאלה. אני מתקן לך כבר כמה שנים. ואתה באמת הרקורד שלך, הוא גדול. הרקורד של חבר הכנסת דוקטור דב חנין בנושאים, אני לא רוצה להתווכח איתו על הקטע הפוליטי, אוקיי, אבל אני זה שהצלחתי לסחוק מרוני מילו את ההודעה שהוא, נצר למשחרות, עוד לפני כחל, הצביע רק כך, כי הוא רצה להצביע לדוב חנין ולא לראש העיר הנוכחי. עכשיו, לענייננו, תראה, הרקורד שלך הוא יפה, הוא גדול, הוא מוכח גם בחקיקה ובלחימה לעניינים חברתיים, ענייני טבע, סביבה, איכות הסביבה, וגם ענייני הקהילה. אבל, יושבים איתך ברשימת חדש, אתם 4, יושבים איתך 3 ערבים, ואין להם שום מילה טובה להגיד על הקהילה. איך אתה מציע לנו להצביע לרבע חדש? קודם כל, ערב טוב. אני מאוד שמח להיות כאן. אני רק רוצה לתקן דבר אחד, אלינור הודתה לנו, אני מרגיש את הצורך ואת הרצון להודות לכם. עבורי הבית הפתוח הוא נקודה של אור, נקודה של תקווה. אנחנו עברנו ביחד ימים לא פשוטים ומאבקים לא קלים. אני זוכר את מצעדי הגאווה בירושלים בשנים הקודמות. אלה היו קרבות לא פשוטים. ואני קודם כל רוצה להודות לכל אחת ואחד מכם על ההתגייסות, על המאמץ, על האומץ, על התבונה, על הסבלנות ועל כל הדברים הכל כך יפים שאתם מייצגים בחברה המורכבת שלנו. אתם הצלחתם לכנס פה באמת פורום מאוד מרשים של אנשים. אני חייב להגיד לכם שאת כל אחד מהאנשים שנמצאים פה אני יצא לי להכיר, את כולם אני אוהב ואת כולם אני מעריך. ובכל זאת אני יכול לומר לכם בצורה חד משמעית שהאופציה הכי טובה עבורכם היא להצביע חדש. לא בגלל שהאנשים האלה הם לא אנשים נפלאים, הם באמת אנשים נפלאים, וגם ממש אני לא מציע להצביע לרבע חדש, אני מציע להצביע לחדש כשלמות. למה להצביע חדש? קודם כל בגלל הערכים או בזכות הערכים. אנחנו תנועה סוציאליסטית, אנחנו תנועה שמחויבת לשלום ולמאבק לשלום, אנחנו תנועה שיודעת להתנגד למלחמות גם כשזה לא פופולרי, אנחנו תנועה שהיא תנועה של שותפות יהודית ערבית. והנקודה הזו שאתה שאלת אותה כזה מין משהו שאולי יש בו משהו לא כל כך בסדר, הוא דווקא מבחינתי נקודת האור הכי משמעותית של חדש, ואני ישר אגיע לנושא של הקהילה. אני הצלחתי להעביר חוק בכנסת
שאוסר על אפליה מינית, אפליית הומוסקסואלים ולסביות בשירות התעסוקה. אחות, בריאה, מסכים איתך? אז הנקודה שהנה השאלה היא כל כך מרגיזה אותי, כי אני לא הייתי עוזב לבד של החוק הזה. היינו בסך הכל ארבעה יוזמים. דוב חנין היה אחד מהיוזמים, נכון. אבל אחד מהיוזמים היה חבר הכנסת דוקטור עפו אגבריה. הוא היה אחד מיוזמי החוק הזה. עכשיו, אני רוצה רגע שתחשבו על הדברים באמת באופן אמיתי וכן, עם עצמכם. אתם יודעים איפה אני גר. אני גר בתל אביב, אני גר בסביבה מאוד ליברלית. עבורי להעביר את החוק הזה, תאמינו לי, זה ממש לא בעיה. זה לא פוליטית, אני רק מקבל תמיכה מציבור של אנשים מתקדמים כמוכם ואנשים רבים אחרים. חבר הכנסת עפו אגבריה גר בעיר הכי שמרנית, העיר המוסלמית והשמרנית והדתית ביותר בארץ. העיר אום אל-פחם נשלטת לא על ידי התנועה האסלאמית בכלל, היא נשלטת על ידי התנועה האסלאמית הצפונית. שהיא פלג, הפלג נקרא לזה הכי פונדמנטליסטי דתי של התנועה האסלאמית בישראל. כשעפו אגבריה יוצא החוצה מביתו, הוא צריך לדבר עם אנשים שהם ברובם אנשים דתיים, מסורתיים, שתמונת העולם שלהם לגבי הקהילה מאוד שונה מאשר תמונת העולם של חלק מהאנשים שיושבים כאן. עבור עפו אגבריה להעביר את החוק הזה ולהיות אחד היוזמים שלו, זה מעשה של אומץ. והנה אתם רואים... לא, בסדר. קודם כל אתה כבר מתקדם. השניים האחרים גם הצביעו בעד. אבל אני לוקח דווקא כדוגמה את עפו אגבריה כדי לומר לכם מה זה בעצם חדש. תראו, יש מפלגות שהן מפלגות בועה, הן נמצאות בתוך איזושהי סביבה חברתית מסוימת ומייצגות אותה, ומייצגות אותה טוב. אני בעד זה, אני לא נגד. אנחנו לא כאלה. אנחנו פרוסים בכל החברה הישראלית. אני השבוע הייתי בחמישה כפרים לא מוכרים בנגב. שם ההתייחסות לשאלות של קהילות הלהט"ב היא שונה. אבל אנחנו מביאים את העמדות ואת הערכים שלנו לכל מקום שאנחנו נמצאים בו. ואם אתם רוצים לגרום לערכים האלה, לערכים המתקדמים האלה, לערכים הדמוקרטיים האלה, לצאת מתוך המעגלים המובנים האליהם שחלקנו נמצאים בהם, ולקחת את הדברים האלה למקומות היותר קשים, היותר רחוקים, היותר מאתגרים, אתם צריכים לתמוך בנו. אני אגיד משפט על המאבק של קהילות הלהט"ב. מבחינתי המאבק הזה, מבחינתנו המאבק הזה הוא מאבק מאוד מאוד חשוב. אנחנו מעריכים, ואני אומר את זה בדאגה, שאחד האתגרים הקשים ביותר שעומדים לפני החברה הישראלית זה האתגר של הגנת המרחב הדמוקרטי. המרחב הדמוקרטי בחברה הישראלית מותקף בצורה מאוד מאוד כוללת, מאוד רבת ממדים, מאוד רבת צורות. זה קרה גם בכנסת היוצאת. חלק מהנוכחים פה, אפשר גם להזכיר את יושב ראש הכנסת, עשו מאמצים גדולים כדי לפעמים לבלום התקפות על המרחב הדמוקרטי. ומבחינתנו המאבק של קהילות הלהט"ב הוא חלק מהמאבק על המרחב הזה, וחלק חשוב מהמאבק על המרחב הזה. המאבק הזה לא הולך להיות יותר קל בכנסת הבאה. אני מניח שאתם ראיתם את רשימות המועמדים של המפלגות השונות. אתם ראיתם מי הם האנשים ומי הם הכוחות שעולים. ואנחנו כולנו צריכים להיות ערוכים לימים קשים, ימים לא פשוטים, של מאבק והתמודדות על ערכים דמוקרטיים בסיסיים. ובמאבק הזה אני חושב שאנחנו יכולים לומר לכם, אנחנו אנשי חדש יכולים לומר לכם, שאנחנו תמיד נמצאים שם. גם כשזה יותר פופולרי, גם כשזה פחות פופולרי, גם כשזה נגד הזרם, אנחנו נמצאים שם, אנחנו פועלים שם, ואתם יודעים מה? אנחנו אפילו מגיעים להישגים שם. תודה רבה. תודה רבה. טוב, נינו אבוזד, אתם כולכם מכירים, היא מההופעות התקשורתיות שלה, ולאחרונה, כאמור, היא חברת כנסת בקדימה, עכשיו מפלגת העבודה. תראי, אני יכולתי גם להקשות עלייך. ראיתי את מי שהיה שר המדע, לתרבות, אז לא כל כך מזמן, רדי מג'אדלה, יוצא חוצץ נגד הקהילה. הוא, פעם אחרונה שהסתכלתי, היה במועמד ריאלי גם במפלגת העבודה. ואת יודעת, כשאנחנו שואלים, שאלתי אותך אם יש הומואים ברוזינים, אמרת לי שיש אחלה ברי בטביליסי, אבל עכשיו אני שואל אותך, למה צריך לנסוע לחפש הומואים ברוזינים? יש לנו את גאלב מג'אדלה בכנסת. קודם כל תודה וערב טוב, ותודה לכל המארגנים, וזה באמת מרגש להיות אצלכם כאן, ואני מאוד מאוד שמחה.
תראה, אני לא הולכת לחפש הומואים בשום מקום בעולם, כי לצערי הרב יש לי את הבעיות שלא צריך לחפש אותם במדינה שלי. אני חיה במדינה שוביניסטית, מצ'ואיסטית ולא מספיק דמוקרטית, שבה כל אזרח ואזרחית יכולים ויכולות לחיות, לאהוב, להביא ילדים לעולם, להתחתן איך שהם רוצים. אם אני הולכת אחורה, האמת שאתה צודק, בטלוויזיה הגיאורגית הייתי הראשונה לפני 18 או 19 שנים שעשיתי סרט על קהילה גאה, היו שם רק בנים, בנות לא היו, באמת עשיתי סרט וזה היה סוג של מהפכה, וזה קרה לפני 18-19 שנים, באמצע מלחמת אזרחים וכבשנו קומים באולפן, לא משנה, אבל זה היה שם, אבל אין לי מה לחפש שם שיש פה מועמד במקום ריאלי, במפלגה גדולה, ויסלח לי את יושב ראש הכנסת שאני אישית מאוד מכבדת אותו, ואני יודעת שהוא אחד האנשים שיודע להילחם עבור דמוקרטיה ישראלית, אבל באותה מפלגה יחד איתו נמצא בן אדם שמכריז לפני שנה בערך שהוא הומופוב גאה. על מה אני עוד צריכה לדבר ואת מי עוד אני צריכה לחפש? אז בשביל זה, ואני לגמרי לא אובייקטיבית כמו כל מי שנמצא פה, אני רק רוצה להגיד לידי, אני בהחלט מכבדת ומאחלת הצלחה כל מי שמתחיל את דרכם, אבל אני ושלמה מולה כן באים מהמפלגה שהיו שם, אני מדברת על קדימה, שהיו שם גם כאלה וגם כאלה וגם ימין וגם שמאל וגם דמוקרטים יותר וגם דמוקרטים פחות. עכשיו שלמה ואני לא דוגמה טובה, כי עד 3 לפנות בוקר ישבנו ונלחמנו על כל החקיקה, יותר נכון, נגד החקיקה האנטי-דמוקרטית. ישבנו ונלחמנו, אבל היה לנו חבר או כמה חברים בסיעה שהם כמעט, אם לא אנחנו, רצו לחוקק חוק שהוא היה בעצם אמור להפריע למצעד הגאווה בירושלים, וידענו לעצור את זה ממש בדקה ה-90. אבל זה קצת בעיה שהם יש גם וגם וגם. ואני חוזרת, אני לגמרי לא אובייקטיבית. אבל פרלמנט, למרות שלפי ההגדרה זה מקום לדיבורים, זה לא רק מקום לדיבורים, זה גם מקום לעשייה, ובסופו של דבר חשוב כמה חברי הכנסת ילחצו על אותו כפתור, שבאיזה רגע זה יכול להיות גורלי לכל מגזר, ואני בכוונה לא מדברת עכשיו על האינטרסים של המגזר. זה לא רק ללחוץ על כפתור, זה גם לקבל החלטות, לקדם חקיקה, לקדם מהלכים. מה מפלגת העבודה הישראלית בראשות של יחימוביץ' מציעה לקהילה הגאה? זה בדיוק מה שאני... תראה, על הקהילה הגאה אני יכולה, ואני מניחה שיהיו עוד שאלות, להתחיל ולדבר מפה עד להודעה חדשה. קודם כל להתחיל מזה שיחד עם ניצן הורוביץ, יחד עם ניצן הורוביץ, במהלך אותם שנתיים שאני נמצאת בכנסת, הקמתי שדולה נגד הומופוביה בכנסת ישראל, ואני אחרי רק גאה במהלך הזה. נלחמתי יחד עם כל החברים שפה על נישואים אזרחיים. לא, היו גם חברי הכנסת ויושב ראש הכנסת. כל פעם שעשינו ישיבות הוא באמת היה בשדולה נגד הומופוביה, וממני אני יכולה להגיד לך אדוני רק תודה רבה. והיה כנס וזה בפרט היה. וכל השנתיים האלה שזה נשמע כזה הרבה, סך הכל זה מעט מאוד, אני סך הכל 16 שנה בארץ, אבל גם נלחמתי כל פעם שהיה עוד חוק ועוד חוק על נישואים אזרחיים, אפילו שקדימה הייתה בקואליציה, ואני 3 פעמים הצבעתי נגד קואליציה ונענשתי על כך, ואני מקבלת את העונש כי זה היה, כי זה בהחלט חוקי הדמוקרטיה, זה הכל מה שעשינו, אבל הדרך ארוכה עוד לפנינו. כל פעם שאנחנו אומרים, אתם יודעים מה, במדינת ישראל בסופו של דבר הכל בסדר. אני לא בטוחה שהכל בסדר לפי מה שאנחנו שומעים, שבית הזה אמור להיות סגור ונעול ומאבטח למטה. זה כבר לא הכל בסדר. אתה יודע מה, יגאל? אז זה עובדה שבירושלים כל שנה צריך עוד פעם לדבר על מצעד הגאווה. אני לא חושבת שצריך לדבר על זה, זה אמור להיות מובן מאליו. בגלל זה אני אומרת שדרך היא בהחלט ארוכה, וצריך מפלגות גדולות שידעו לעמוד נגד כל הניסיונות, וצודק דוב, כנסת הבאה לא הולכת להיות יותר פשוטה ויותר קלה, ויהיו באמת התקפות על דמוקרטיה ישראלית, ואמורה להיות מפלגה גדולה ואחידה שתדע לעמוד נגד התקפות האלה. תודה רבה. תודה רבה. אדוני היושב ראש, שמעת חלק מהדברים כאן. תראה, לפי כל הסקרים, הגעתי הנה כנציג
נציג הליכוד. כן. שנייה. הליכוד ישראל ביתנו. הליכוד ישראל ביתנו. כלומר, גם ישראל ביתנו כאן, לצורך העניין. אני באתי כנציג המפלגה, ולא כיושב ראש הכנסת. בואו נרים לכם רק... אבל זה נכון, אני יושב ראש הכנסת. אני אתן לך בסדר. חבר הכנסת רובי ריבלין. זה נכון מאוד. כן. אגב... יושב ראש הכנסת רוצה גם להיות בקדנציה הבאה, יושב ראש הכנסת? אני גם רוצה, אני מקווה שאני גם אהיה. כל הקדנציה? מישהו יבין למה השאלה? אי אפשר לדעת. בירושלים אנחנו לא חוזים, אנחנו יודעים שנבואה ניתנה רק לאנשים שאינם חכמים. או לשמעון פרס. אנחנו לא צופים. אדוני, אני אתן לך את המיקרופון הטוב, זה המיקרופון הבכורה. לא, אני אתן לך את הטוב. שאלה, בוא נראה רגע רציניים, אדוני. מה? מה? הבקבוק. השאלה היא כזאת, על פי כל הסקרים ועל דעת קודקולי אלמה, אתם מפלגת השלטון גם בכנסת הבאה. מה הליכוד? אתה יודע, זה לא טבעי על השפתיים להגיד את זה, אני דור שלישי מפאים את כל הכבוד. מה הליכוד מציע מתל אביב? שלום לכם מתל אביב השלמה, כן? הוא תמיד אומר בראיונות שאנחנו אומרים שלום ליושב ראש, שלום לכם מירושלים. מה הליכוד מציע לקהילה הגאה, אדוני? שאלה פשוטה, בוא נשמע אותך. תודה רבה, ותודה רבה על השאלה. נדמה לי שאני לא מופיע בפני סקטור. אני מופיע בפני אנשים. אני מופיע בפני אנשים שהם רוצים לחיות את חייהם כפי שהם רוצים. ואני מכבד את זכותו של כל אחד לחיות כפי שהוא רוצה. אני למשל, ואני מודה ואני יוצא מהארון, אני כל חיי אהבתי בנטייתי, את רוב ימי אני עם רעייתי, אני אהבתי נשים, ואני רוצה לומר לכם, לא כל אחד מושלם. מה זה רוב ימי? אני רוצה לומר לכם גם... מה זה רוב ימי? לא, היו ימים שלא עמדתי על דעתי עדיין. אוקיי. אני מוכרח לומר לכם שפטרוניזציה על קהילתכם הוא דבר שלא ראוי בעיניי. לא ראוי בעיניי. זאת אומרת, אם אני סוציאליסט, קומוניסט, אז אני אשמור עליכם, ואם אני ימני, אני לא אשמור עליכם, או אתם, בגלל שאתם עם נטייה כזאת או אחרת, שהתגבשה אצלכם ואתם רוצים לחיות את חייכם, וחובה על החברה בישראל לאפשר לכם לחיות את חייכם, תכף נדבר על אותם מגבלות שחברות לפעמים מייצרות. ושהם בהתפתחות כזאת או אחרת, ואני ב-73 שנות חיי עברתי בנושא שאנחנו נמצאים בבית הזה היום, תהפוכות רבות והתפתחות מאז אותו פסק דין, פעם הייתה עבירה פלילית, היום מי מעלה על דעתו, יש בליכוד, יש בחדש, יש בעבודה, יש בתנועה, יש בקדימה, אני לא רוצה להפסיד אף אחד מהחברים שיושבים כאן. מרץ. יש במרץ, בוודאי. במרץ אני אפילו מכיר אחד שהוא מצוין ומעולה. אבל האם אני אצביע בשביל אדם שהוא מצוין ומעולה רק בגלל נטיותיו, או בגלל דרך חייו, או בגלל בחירתו? לא, אני אבחר במפלגה בגלל שאני חושב שאני מזדהה עם הצעה. זאת אומרת, הפטרוליזציה על סקטור כזה או אחר, משום שאני ימני או שמאלי, הוא דבר שלא מתקבל על דעתי. ובשביל זה בעיקר באתי הנה, משום ששמעתי שהיה קושי להשיג מישהו מחבריי שיגיע הנה, בוודאי בגלל מצוקת העיתים, לא בגלל המקום והמעמד. אמרתי, מה פירוש? בוודאי שאני בא הנה. שאני אבוא ושכנע אחד מכם, שאני הוא זה שיהיה הפטרון לקהילה, אני לא חושב שזה תפקידי, ואני לא חושב שזה תפקידה של תנועתי, ואני לא חושב שאנחנו גדלנו בציונות כדי לדאוג לעניין זה או אחר. זה גם לא במצע של הליכוד, או של מה שנקרא גוש חירות ליברלים בעבר, או של המצע, משום שיש חופש הבעת דעה מוחלט בתוך הליכוד, אני לא בטוח שכל חברי הליכוד הם ליברלים כמו שאני בכל מה שקשור לדברים שהם סיגלו לעצמם או הם למדו כדבר שהוא תקה כמו שאומרים ביידיש.
שהוא איזושהי גרסה דיאנקותה שאומרת יש דברים שהם אסורים בחברה. לא, אני חושב שיש לנו את האפשרות ואת היכולת בנושאים כאלה להיות בעלי חופש מצפוני ולהצביע בחוק הזה, וגם דרשתי בחוק שאתם העליתם שיהיה חופש הצבעה לליכוד חד משמעית. עכשיו, אני לא חושב שיכול להיות אדם אחד שהוא דמוקרט שיבוא ויאמר שיש להגביל אדם בגלל נטיותיו. זאת עמדתי, אני בטוח שבתוך תנועתי יש רבים אחרים שחושבים אחרת. אבל האם, ואני גאה מאוד, שיש בליכוד היום קבוצה שהיא קבוצה שהיא בת הקהילה הזו, ושהם לובשים על, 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 על דש בגדיהם את הליכוד. הם... יש תא גאים בליכוד, אני יודע מה, אני גם גאה, אז מה, אני אומר, יש כל מיני מונחים שאני לא סיגלתי לעצמי, אני בן דור ישן, יש דברים, אני יודע דבר אחד, אין דבר כזה, וגם אין אנשים שהם בעלי נטייה כזאת או אחרת בגלל שהם בעלי מחשבה ימנית או שמאלית. כאשר אתה, יש לך נטייה מסוימת, אתה נולדת איתה. בין שהיית בבית במאה שערים, ובין שהיית בבית ברחביה, בצפון תל אביב או בדרומה. אלה הם דברים שהאנשים נולדים אליה, וטוב שכך, ונפלא שכך. וכל אחד אוהב, אני זוכר שבפעם הראשונה שבאמת אני חוויתי את חוויית החיים המשותפים של גברים בקאז'פול, שראיתי אותו בניו יורק באחד הדברים. כן, כלוב העליזים. אני פשוט, אני יצאת, ואני מאוד רומנטיקן, יצאתי מלא הערצה לזוג האוהב הזה, ואמרתי, הלוואי, ואני מאוד אוהב את אשתי, הלוואי והייתי יכול לאהוב אותה כמו שאהבו אלה את אלה. יחד עם זה, אני רוצה לומר לכם, ויש לי ויכוח, כאשר באים ואומרים לפוליטיקאים, אתה זה ראה וכך תעשה. שאלה, האם בחברה כמו שלנו, חברה שהיא גם המשימות שלה עדיין בעיצומן, היא יכולה היום לבוא ולהסכים למהפכה חברתית כזאת או אחרת, כאשר הדבר יכול לערער את כל יסודות החברה. עכשיו אני אומר לכם בצורה מפורשת, אם תבוא שאלה כפי שהיא הוצגה על ידי חבר הכנסת דוב חנין בכנסת הקודמת, אני חושב שכל הבן אדם נאור באשר יהיה, אם הוא ימינה או שמאלה, whether he's on the wrong side or on the right side, היא שאלה שמחייבת כל אחד ואחד איתנו כבן אדם. שאלה אם אנחנו יכולים היום או צריכים היום או מחויבים היום את דרישתכם להכרה מלאה של הזוגיות שהיא מוכרת על ידי החברה בישראל. היא מוכרת גם לגבי אלה שרואים בה איזשהו חטא נורא והיום, עד כדי העבירה על חוקי העליון או חוקי בית המשפט. אני חושב שבעניינים אלה אנחנו צריכים לשקול שיקול מאוד מעמיק איך אנחנו משבשים את החברה. אם למשל אנחנו מכירים ביכולת שלנו לאשר נישואים בין בני אותו מין, היא שאלה מאוד רצינית לגבי החברה בישראל. ואני אומר זאת לפני שאתם תשאלו אותי את השאלה, ויש לי ויכוח איתכם. יש ויכוח. ברית זוגיות יכולה להיות, כל אחד יכול לבוא ולקיים, ובית המשפט מכיר את הברית או את ההסכם בין בני זוג שהם מבקשים לחיות יחד ומשותף, ולחייב כל אחד את עצמו ולחייב את שניהם יחד באותה ברית. יחד עם זאת, השאלה האם אותה צרמוניה, האם אותו תא משפחתי יכול להיות מוכר על ידי החברה, זאת שאלה רצינית ביותר. אדוני, מוכר על ידי החברה זה מושג רחב מדי. הרבה זוגות, בגלל היעדר האפשרות לבטא את זה בישראל, שנייה, אדוני, עושים את זה בחו"ל, הרבה עושים את זה במדינות כמו ספרד, היום בקנדה הרבה, יש בכמה מדינות בארצות. האם בני זוג שניסו, לא חשוב כרגע, או עם לסביות, יוכרו על ידי משרד הפנים ועל ידי הרשויות בישראל כנשואים לכל דבר בעניין, כולל זכויות הסוציאליות וזכויות השארים? שאלה הזאת אני שואל יחד איתך, ופעמים רבות גם לפעמים נשאל על ידך.
כאשר עולה השאלה לגבי נישואים אזרחיים, ברית הזוגיות היא למעשה הצהרה שנתבקשה על ידי הכנסת ולא נתקבלה לגבי נישואים אזרחיים. זאת אומרת, נישואים בין בני דת שונים. בירושלים של תקופת הטורקים, ולאחר מכן במידה רבה גם בתקופת המנדט, היה נישואים של קונסולים. אדוני, בתקופת הטורקים היה פה שמח, תדע לך. בתקופת הטורקים אנחנו בנינו את הגג לפני שבנינו את הגג. בנינו את החמם, זה היה הסאונה הראשונה בארץ. החמם זה היה המקום היחידי שהיו חשובות דברים, היו חשובים דברים אחרים. אני רק בא ואומר בצורה ברורה ביותר. כל אדם זכאי לחיות את חייו כפי שהוא רוצה אותו. השאלה אם אנחנו מתקדמים התקדמות נוספת בתוך הכנסת, כל מי שהדבר הזה יותר חשוב לו מאשר פניה של מדינת ישראל לשלום או לארץ ישראל השלמה. האם אנחנו באמת משיגים שלום או לא משיגים שלום? האם אנחנו בשיטה חברתית שהיא פונה לכיוון הסוציאל דמוקרטי, או אנחנו בעד כינון וניהול משק על פי שוק חופשי? כל הדברים האלה הם שאלות שהן משותפות לאנשים רבים שיש להם נטיות כאלו אחרות. ואנחנו כמפלגה, כך צריך להיות על כל פנים, לא באים ומבקשים מסקטור מסוים, בואו תצטרפו אלינו כי אנחנו נדאג. רק אני בא ואומר, לא נהיה נגד בשום פנים ואופן. אינני רואה אפשרות כזו שהליכוד יהיה נגד אותה קהילה אשר היא מייצגת את אותו מאבק שלה, ושברוך השם היום המאבק הזה כבר כמעט מאחוריהם, משום שהם מוכבים בכל מקום. בירושלים הם כבר, אני בהחלט, הם צריכים עוד להמשיך ולהיאבק, אבל תשמע, אני זוכר ימים שהארונות היו נעולים על, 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 על בריח, סגורים מבחוץ וסגורים מבפנים. היום ברוך השם יש לנו חברי כנסת כבר לדורות, יש גם כמה ארונות יפים בכנסת. אני לא אומר בשבילי הדבר הזה הוא דבר מובן מאליו, כך הונחתי בביתי גם לפני 70 שנה. כל בן אדם הוא יציר ויצור שאני אוהב אותו על פי התנהלותו, התנהגותו, וגם בגין יכולתו להילחם ולהיאבק על מחשבתו. אני תרום פעורה לגבי הגדרתה של מדינת ישראל בין דב חנין לביני, אבל אני חושב שבנושאים שבהם מדובר על האדם כאדם ועל זכויותו של האדם כאדם, אין הבדל בינינו. שאלה אדוני, שאלה אחרונה, ואני רוצה ואתה ניתן גם שאלות לקהל ושאלות כמה נושאים. שאלה, אם מחר חברי הכנסת מהסיעות האחרות כאן, או אולי מישהו אחר שלא נמצא כאן כרגע, יעלה איזושהי הצעת חקיקה שתקדם את הסוגיות הלהט"ביות, אתה יודע מה זה להט"ב, בכנסת, ותבוא אחת מהשותפות הטבעיות שלכם כפי שהם כיום, ש"ס, יהדות התורה, ויגידו, קזוס בלי, אם הליכוד תומך בזה או נותן אפילו חופש הצבעה, אנחנו פורשים מהקואליציה ומפילים כרגע את הממשלה. יש לי חברים, מה עמדתך? יש לי חברים טובים שמאמינים באמונה שלמה שההלכה היא החוקה למדינת ישראל. יש לי ויכוח איתם. והם, למשל, כאשר ההלכה היא החוקה למדינת ישראל, אם תגיע לידי הצבעה, לפי הם שבא. יאמרו שהם לא חושבים שאני ראוי להיות יושב ראש כנסת, אולי אפילו לא ראוי להיות חבר כנסת, והם יסתגלו לעמדותיי ולדעותיי. ובהחלט, כאשר אנחנו צריכים במשטר קואליציוני, בדמוקרטיה הפרלמנטרית של מדינת ישראל, להגיע לאיזשהו מפגש רצונות או מפגש של ויתורים כאלה או אחרים, אני בהחלט אומר שתהיה לי בעיה לא לגבי ההכרה המלאה בזכותו של כל אדם לחיות לפי רצונו ובציבוריות הפתוחה. השאלה שלי, האם אנחנו נוכל לשנות סדרי עולם במובן זה של התא המשפחתי, היא שאלה מאוד רצינית, ואינני יכול להתחייב כאן בפניכם שכך אעשה. אם ייתנו לי חופש הצבעה, באמת, התא המשפחתי הוא דבר שהוא חלק מהייצוב החברה של מדינת ישראל. אני חושב שהיום אנחנו נמצאים בדרך שבה מוכר בעולם כולו העובדה שיש זוגות כאלה ויש זוגות אחרים. אבל נדמה לי שבעניין זה בהחלט חשוב איך אנחנו מקיימים את המדינה.
אני לא אבוא ואומר שאני במחיר של שלמות הארץ או מצב שבו אנחנו נוכל לקיים מדינה יהודית ודמוקרטית בכל חלקי ארץ ישראל, אני אהיה מוכן לוותר תמורת עניין כזה או אחר. אני חושב שהבעיה, הנושא היא בכלל לא בעיה. לומר בעיה זה פטרוניזם כזה או אחר. הנושא הוא נושא באמת על מפלגתי. משום שאם אני נולדתי לאהוב את חברי ולא נולדתי לאהוב את חברתי, אז אני נולדתי כך כי כך נולדתי, ולא בגלל שכך גיבשתי את עמדתי. אני בטוח שבאצל, בלחי, בפלמח ובכל מקום אחר היו אנשים, כל אחד לפי נטיותיו. לכן אני בא ואומר, באתי הנה קודם כל מתוך הכרה שאין אזרח שהוא יותר טוב או פחות טוב. כל אחד הוא טוב או לא טוב בגלל איך שהוא מתנהג ואיך שהוא מקיים את מחויבותיו גם בסובלנות כלפי האחרים. אני באתי הנה קודם כל כדי לומר, בהחלט, אני לא יודע אם אני אשיג פה הרבה קולות, פפה אולי יצביע בשביל אולי זה. אבל לא בגלל נטייה כזאת או אחרת, יצביע בשבילי, כי הוא פשוט נאמן ארץ ישראל בלי ככה לסרב. לכן באתי הנה. זה בדיחות של ירושלמים, אנחנו בתל אביב. לא, אני ופפה. יעביר פה דלים לנו. מה, לא כולם ירושלמים פה? לא. זה כנס ארצי. אני הבנתי. אני כאן ליד חוף ירושלים, אם אתה יודע. חוף ירושלים הוא חוף חשוב מאוד, שם באמת, שם הותקפה האונייה אלטלנה. אז אני מודה לכם, אני גם חושב שכל מי שחושב שהמצע של הליכוד הוא טוב, הוא צריך להצביע בעד הליכוד. וכל מי שחושב... בסוגיות הלאומיות. בסוגיות הלאומיות, הבעיה הזאת היא בעיה כפי שהיא קיימת בכל סקטור וסקטור ובכל דבר ומטרה. הדברים צריכים להימדד גם במסגרת של החברה כולה בישראל. תודה. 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 מסיעת קדימה לשעבר אמרנו, היום עם ציפי לבני, התנועה. לציפי יש קבלות, הדעות שלה מוכרות וידועות, היא תומכת בקהילה, אני רואה את זה בתל אביב, רגע, כאן בתל אביב אני רואה אותה מאז, אגב אני חייב להגיד מילה, ברצח, באסון, באחד במוצאי שבת, אחד באוגוסט 2009, איש הציבור הראשון שהגיע למרכז הגאה, לכנס הספונטני שארגנו שם, היה דור חנין, באותו לילה, אני לא יכול לשכוח את זה, זה לא מובן. עוד פעם, התנועה, פספס של כל מיני אנשים, מכל מיני מקומות, מכל מיני זה. אני מוכרח לשאול אותך, איך הקהילה האתיופית מקבלת את הנושא הזה? אני רציני עכשיו. דבר, ואחרי זה תספר לנו על התנועה קצת. אבל באמת מעניין אותי איך הקהילה האתיופית מתייחסת את הנושא הזה. קודם כל אני מתנצל, אני קצת צרוד, גם לא מרגיש טוב, אבל לא רציתי לבטל את בואים, לכן באתי. קודם כל אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שהזמנתם אותנו. אני לא חושב שמישהו צריך להגיד לנו תודה שבאנו לכאן. סיפור עולי אתיופיה ושאלת הקהילה הגאה היא שאלה מאוד מורכבת. אבל אני באופן אישי גיבשתי את דעותיי בעצם בחוויה הישראלית, ואולי בתהליך ובחוויית הקליטה ראשית שלי במדינת ישראל. עכשיו, שאלה אולי הכי עמוקה שצריך לשאול, האם יש איזה סוג של זכויות שמגיעות לקהילה כזאת או אחרת, אני צריך לחוקק חוק או לא? לפני שאנחנו מגיעים לכאן, אני רוצה לשאול את השאלה בצורה הרחבה ביותר. שאלת הקהילה הגאה היא שאלה של זכויות חירות, חירות אדם, חופש אדם, שוויון אדם בחברה דמוקרטית, שאיננה מדינת הלכה. אם אנחנו הולכים בדרך שאלת מדינת ההלכה, שלא יספרו לנו סיפורים, ישראל היא שבויה של מדיניות של מדינת ההלכה באמצעות רכיבים קואליציוניים או מפלגות קואליציוניות, בעיקר דתיות, פנאטיות, קיצוניות. ולכן, לא סתם יושב ראש הכנסת לא נתן תשובה ברורה, האם אתה תפרוש או קואליציה, מפלגה מסוימת תפרוש אם יש חקיקה שהיא נוגדת את אותה ההלכה. אני יכול להעריך, אני חושב שיושב ראש הכנסת, אחד האנשים הדמוקרטיים ביותר, אני הסגן שלו דרך אגב, והוא דמוקרט, הוא נלחם כדי להגן על הדמוקרטיה הישראלית, ראינו אותו לפעמים אפילו בודד,
עכשיו, אני מאוד התפלטתי אפילו איך הוא נבחר. היו כאלה שהלכו איתו, כמו דן מרידור, שעפו בחוץ בכלל, בגלל שהם הגנו על הדמוקרטיה. עכשיו תראו, לכן השאלה הזאת של שאלת הקהילה הגאה, שאלה של שוויון חברתי נטו מוחלט. למה אני צריך לבקש ממנו לשלם מיסים? אוקיי? כמו כל אחד אחר, כמו שאני משלם. כמו שהחרדים משלמים, האחרים משלמים, כשמגיע לשאלת הזכויות של דיור, של שוויון, שיוכל להיות מוכר באמצעות חקיקה של נישואין אזרחים, אני אומר לו, לא, את זה לא. אני את הזכויות הקולקטיביות, אני לא מוכן לתת לך. חירויות, את החירות שלך אני שולל ממך. עכשיו אני אגיד לכם עוד משהו. אני בכלל לא מבין איך אפשר להיות, להקים תא בליכוד. אני לא מבין את זה. אני לא יכול להבין את זה. זאת אומרת שאתה מקים תא בליכוד, אתה שותף לאיזושהי קיפוח מסוימת של אין אפשר ללכת לבוא ולהגיד למשל שאני רוצה לדבר על חירות האדם, חופש האדם, שאתה בא ואומר אני רוצה לשחרר נניח קבוצה מסוימת של אנשים, שאלת השלום שהיא דמרת בפתחנו, שאלת שוויון אחרות, למשל שאלת שאני בעבודותיי למשל כשחשבתי שקבוצה של אנשים הלכו והפגינו בתל אביב כמו מירי רגב, דניה דנון, האחרים, על שאלה של אנשים עובדים זרים. אני לא חושב שהם צריכים להיות אזרחי מדינת ישראל. כשאומרים לה על בני אדם סרטן, בסופו של דבר, בסוף אתה מגיע לשאלה של השנאה כלפי אדם בגלל שהוא שחור. אתה שונא אותו בגלל ארץ מוצאו. אתה שונא אותו בגלל לאומיותו. אתה שונא אותו בגלל שהוא ערבי. ולכן אנחנו צריכים לשאול את השאלות הרבה יותר בצורה מעמיקה, כשאנחנו בסופו של דבר נוכל להגיע לאיזושהי הכרה של שוויון חברתי. לכן אני אסגור את מה ששאלת אותי. והתפקיד שלי דווקא, אני דווקא בגלל שבאתי מאתיופיה. עכשיו אז אני אומר לכם, אין קהילה בישראל שסובלת מאפליה, מגזענות, כמו כלפי עולי אתיופיה. יוצאי אתיופיה, לכו תראו, אני לא צריך לספר לכם. תפתחו את העיתונים, תתוודו. תראו היום, תראו את דמרקל למשל, כמה אקדמה יוצאי אתיופיה מרוויח ביחס לאוכלוסיות אחרות. אלה שאלות שבהם בסופו של דבר, כשאתה לא מחנך את החברה לשוויון חברתי, לקבל את השונה, את האחר, בצורה מוחלטת, ללא צבעים, אתה מגיע לאפליה מובנית שהמדינה הזאת. לכן, המדינה לא בשום פנים ואופן, אלא ולא יכולה להפלות אדם בגלל נטיית מינו, או לא יכולה להפלות בגלל צבעו, או לאומיותו, והיא צריכה להתייחס לכולם בשוויון מלא, וכאן בעצם אנחנו שואלים את שאלת ההשפעה הדתית הקיימת אצלנו. לכן אני לא באתי לספר מה אני עשיתי. אני מציע שתפתוח את הרקורד שלנו, שלי, של דוב חנין ואחרים בכנסת. איזה הצעות חוק אנחנו חוקקנו. אני גם הייתי חבר בוועדה באותה שדולה שנינו דיברה אליה. מבחינתי, לבוא ולהתגייס למען הקהילה הגאה ועל הזכויות שלכם, אני נלחם גם על הזכויות שלי ביחד. תודה רבה. לא, אני באמת לא מכיר את שלמה, באמת הפתיע אותנו, נכון? טוב רבותיי, אני רוצה להשתף לכם מקום לשאלות. לא הפתיע אותך? אותי כן. רגע, לא, זאת אנחנו. אחרי מיכל, אנחנו נפתח את זה. יש לנו המון מה להספיק, חלק יותר, חלק לא, אבל הרבה חבר'ה רוצים כאן להציג שאלות. אני חושב שזו הזדמנות חד פעמי ויוצאת דופן לאנשים מתוך הקהילה, כקהילה, ובואו נדבר עם נבחרי ציבור רגע לפני מערכת הבחירות. אז מיכל רוזין, קודם כל תספרי על עצמך כמה מילים, לא כולם מכירים עדיין. ומרץ, אני חייב לשאול שאלה. אחרי כל מה שהפוליטיקה הישראלית עברה בתקופה האחרונה, ועם קהילה הגאה שהולכת וגדלה בארץ, אוקיי, איך זה שמרץ לא גדלה יחד עם הקהילה? טוב, נעים מאוד, שמי מיכל רוזין. אני בחמש שנים האחרונות ניהלתי את מרכזי הסיוע לנפגעות ונפגעי תקיפה מינית בישראל. עבדתי עם כל חברי הכנסת שפה, מי שכבר היה חבר כנסת, ושיתפנו פעולה. ואני 18 שנה במרץ, ולשאול, אני חוזרת לשאלת הפתיחה שלך, כי הרמת לי להנחתה. לשאול למה הקהל הזה צריך להצביע למרץ, זה כמו לשאול למה אני במרץ. ואני במרץ כי אני שמאלנית וכי אני פמיניסטית וכי זו תפיסת עולם אחת, שאי אפשר להפריד אותה. אי אפשר להגיד אני בעד כיבוש, אבל אני
אני נגד כיבוש, אני סליחה, אני בעד הכיבוש והמשך הכיבוש, אבל אני בעד זכויות הלהט"ב או זכויות נשים. אי אפשר, זה לא עובד ביחד. צדק חברתי ושוויון ואפליה לא מסתיימים בקו הירוק. יש תפיסת עולם אחת שאומרת אם האחר שווה לי, זה לא רק סובלנות לאחר לקבל את האחר, אלא באמת להבין את התפיסת עולם ששום קבוצה לא מועדפת על קבוצה אחרת. זה אומר אנחנו מול הפלסטינים, זה אומר יהודים מול ערבים וגברים מול נשים וסטרייטים מול הקהילה וכדומה, אין שום קבוצה שמועדפת, גם לא בתוך הקהילה, כי גם בקהילה, אני לא צריכה לספר לכם, גם שם יש כל מיני, תמיד בכל קבוצה יש כל מיני עדיפויות וכל מיני קבוצות מועדפות כאלה ואחרות, וגם זו בעיה היום בחקיקה, וגם לשם כבר הגענו, כי זה לא חוכמה רק לדבר על משפחות בנות זוג מאותו מין שעושות ילדים, שכבר הקהילה אולי יותר מקבלת אותם, או החברה הישראלית יותר מדברת איתם. יש דברים הרבה יותר קשים היום לקהילה, הקהילה הטרנסג'נדרית, בנושא... דיברת על פשע שנאה, אז לא רק צריך להגדיל את הענישה לפשע שנאה, צריך להכניס לפשע שנאה את נושא זהות המגדר שבכלל לא קיימת שם. צריך להכניס את זה שבמשרד הפנים זכותי להירשם על פי המין שאני רוצה להירשם ולא אם עשיתי ניתוח כזה. האשליה שהכל כבר בסדר וכולנו, מה הבעיה? בכלל יש בעיה להיות הומו במדינת ישראל? לא, אין בעיה. יש בעיה ויש אפליה קשה ואין הכרה ובעיה קשה מאוד בבני הנוער. כי אין מספיק הכשרה במערכת החינוך, לא מתבצעת כמעט הכשרה למורים, מורות, רובן מורות, וכמובן לא לבני הנוער. ברוב המקומות, רוב הבתי ספר, לא נותנים להיכנס לקהילה על מנת לעשות באמת סדנאות והסברה, ואנחנו יודעים שהרבה פעמים זה יכול להיגמר באסונה. עכשיו, יושבים פה חברי כנסת מצוינים, שבאמת אחד-אחד שיתפו פעולה בנושאים האלה וקידמו ועשו. אבל, ואמרת את זה יפה לדוב, אני מאוד מעריכה את דוב. ואני גם יודעת כמה קשה לחברי כנסת שהם מקהילות שיותר קשה בהם לקבל את הנושאים האלה. אבל מרץ, גם היא מפלגה שיש בה קבוצה ערבית גדולה מאוד, ואינשאללה חבר כנסת ערבי בקדנציה הזאת, וכן, ואנחנו מדברים על כך בקול רם, בקול ברור, גם בחברה הערבית, בכל חברה, אנחנו אומרים את העמדות שלנו, מרץ, המפלגה היחידה שבחרה... הערבים אצלכם במרץ. כן. הם גם בעד המצע לחלוטין, לחלוטין, הם גם יגידו לך באופן חד משמעי, הם יגידו לך אנחנו כמיעוט לא יכולים לפגוע באוכלוסייה אחרת בזכויות שלה, אין לנו זכות כמיעוט, ועוד איך. עכשיו אני יכולה לדבר, אני לא רוצה להיכנס בחדש כי אני מאוד מכבדת את דוב, אני יכולה לדבר גם על הרבה נושאים אחרים, גם פמיניזם וייצוג נשים והרבה דברים אחרים שמאוד מפריע לי שדוב אני סומכת על ידי ואני מזמינה אותו לבוא למרץ, אבל מה לעשות, כשאתה מצביע לחדש אתה לא מצביע רק לדוב, וכשאתה מצביע למפלגת העבודה אתה לא מצביע רק לנינו, וכשאתה מצביע לתנועה אתה לא מצביע רק לשלומו, וכל מפלגות המבולבלים האלה שאתה לא בדיוק מבין מה הם אומרים, כי הם גם וגם וגם וגם. אז יש, אם אתם בימין, תצביעו הליכוד ביתנו. אבל אם אתם בשמאל, תצביעו מרד, כי אנחנו היחידים שיש לנו תפיסת עולם ברורה אמיתית של שמאל. תודה. רבותיי, עלינו כאן, הרבה שאלות על טיפולי המראה, על ניסויים, על קהילה, על פריפריה, על בריאות, על חינוך, על דת המדינה. בסך הכל, די נגענו בהכל. אני מציע שבו נפתח פשוט את הפורום הזה, זה התאמות שלכם לדיאלוג איתם. כן, רק תציג, תעמוד ותציג. יש פה מצב שכל המערכת הפוליטית כרגע, לפחות בכל מה שאתה רואה, מרכז-שמאל, התהפך, התבלבל, התערבב, הוגדר מחדש. ולכן, אני חושב שהמבחן הוא מבחן העתיד, לא מבחן העבר. אלף כן מישהו רוצה לענות לבחור. לא, אני רוצה לענות. שמע, אני, מאחר שאתה, קודם כל, קדימה התעדה בגלל הדברים האלה. בוא נוגד, נגיד את האמת ביושר ובהגינות. אי אפשר היה, אני אומר את זה הכי ישר ביותר, אי אפשר היה לשים אותי עם תפיסת עולמי, עם הערכים שאני בא איתם, מול יוליה שמאלו ברקוביץ' וידידי הטוב שנלר. אי אפשר, זה לא עבד. לכן זה התעדה. אתה יכול אפילו למצוא אותי, אני באופן אישי חתום על אותן הצעות החוק. לכן אין ויכוח ביני לבין, לא היה, וגם בחלק השמאלי של קדימה, כולל את נינו וכן הלאה, ואנחנו נמצאים איפה שאנחנו נמצאים גם עכשיו. מי שלא היה עקבי, הוא גם אף, זאת הפוליטיקה.
עכשיו, בסופו של דבר אתה נבחן במאבקים שלך בפרלמנט בעצם, אם אתה חבר בקואליציה, היכולת שלך להעביר חקיקה היא גדולה יותר. כשאתה נמצא באופוזיציה, אתה יכול להיות אופוזיציונר, והסיכויים שלך להעביר הצעות חוק, גם נהדרות אפילו, הוא מאוד קשה לפעמים, היא יוצר איזה שאנטגוניזם מול הקואליציה וקנאה, וזה לא עובר. אני מקווה, בסופו של דבר, המחויבות הזאת של דווקא, הקבוצה הזאת שנמצאת כאן, המחויבויות שלנו, זה לאותם ערכים שאנחנו מאמינים בהם, גם לא, אני לא בטוח שלמשל, אני שמעתי את עדי, והיא מייצגת פה דברים מאוד מבולבלים, אני לא מצליח למצוא דברים מאוד ישרים מול הפנים שמדברים, 1, 2, 3, 4, 5, 7 נושאים. אני משוחרר מדיעות קודמות. בסופו של דבר, מיכל, המבחן יהיה מבחן המעשה. בכנסת, במה שאנחנו, לפחות אני יכול לבוא ולהגיד, כשהייתה, היה אותו רצח מתואב, והייתה הפגנה, אני הייתי עם ציפי לבני למשל שבאנו לנאום, מי שזוכר, נאמנו, מי שייתן את הטון בתנועה שלנו, תהיה ציפי לבני, מה שהיא מאמינה בו, ורח אגב, תקפו אותה, אני זוכר, מישהו התקשר עליה, אני הייתי באותו שלה ואמר לה, איך את רוצה להיות ראש ממשלה כשאת תומכת בקהילה גאה? אמרה לו, אני אבטר מלהיות ראש ממשלה, במקום לבטר על תפיסת העולם שלי, מבחינתי, הערכים שהיא מייצגת, אלה הערכים הנכונים, ולא אנשים חשוכים אחרים. טוב, עדי, את רוצה להגיב? אתה רוצה להגיב, אדוני, בבקשה. השאלה שלך היא שאלה שיורדת למהות הדמוקרטיה בישראל. דמוקרטיה בישראל היא דמוקרטיה פרלמנטרית. היחידים שנבחרים, עשינו איזה ניסיון כושל שיבחרו גם ראש ממשלה באופן ישיר, כישלון שהביא אותנו לצרות צורות, משום שהמפלגות הסקטורליות ברחו, והיום אנחנו קרוב ל-20 מפלגות בכנסת עם 15 סיעות היום כרגע. לכן אני בא ואומר לך, במשטר של דמוקרטיה פרלמנטרית אתה צריך קואליציה. יש דברים שאתה צריך להגיע למפגש רצונות גם כאשר אתה לא מסכים לגמרי. ולכן לדורותיהן ממשלות ישראל הסכימו על סטטוס קוו. הסטטוס קוו הזה נשבר מספר פעמים, אבל דבר אחד עדיין קיים במדינת ישראל 64 שנים, לאחר שארבע או חמש ממשלות נפלו על השאלה מי הוא יהודי. אין לנו חוקה היום במדינת ישראל, מהטעם הפשוט שהערביי ישראל, מיעוט גדול של 20% אינו מסכים להגדרת מדינת ישראל כמדינה יהודית כאשר היא דמוקרטית, ואומר, זאת מדינת כל אזרחיה, כי לא יכולה להיות מדינה דמוקרטית יהודית. מה פירוש של מדינת כל אזרחיה? היום הרוב הוא יהודי, אז הרוב הוא יהודי, יאמר לך את זה בצורה הברורה ביותר, ואני מבין את ההיגיון, אבל אנחנו, אלה אותם ציונים שבאו ואמרו, לא יכול להיות מצב שבו תקום מדינה שלא תהיה יהודית, שהרי המוסר מוכר על ידי העולם כולו, היא שאלה של תולדות הציונות מראשית תחילתה. אני רק רוצה לומר לך שגם החרדים אומרים, אנחנו מבינים מה זה דמוקרטיה כי אתם מסבירים לנו. אנחנו מסכימים, לא מסכימים, זה בכלל לא חשוב. תחיו במדינה דמוקרטית. אתם מסבירים לנו מה זה דמוקרטיה, אוקיי, קיבלנו את הגדרתכם. אבל מה זו מדינה יהודית? האם מדינה יהודית היא כל אדם שקם בבוקר ואומר, אני יהודי, הוא יהודי, או האם ההלכה היא זו שקובעת? ואנחנו, הרי יש לנו שני חוקים. אחד הוא חוק של מי הוא יהודי, שבו אנחנו קובעים מי שנולד להם יהודיה או שגויר כהלכה. ועוד שיש לנו חוק השבות, שבו מוכר אדם כיהודי גם אם דור רביעי לפניו היה יהודי. הוא בהחלט יכול להיות בן לאם נוצריה שסבו או אפילו סב סבו, סבא רבא שלו היה יהודי, והוא מוכר מבחינת חוק השבות כיהודי. אנחנו יצרנו לכן איזושהי מערכת כדי לקיים את הדמוקרטיה הפרלמנטרית, כי בהחלט יש לנו שאלות חברתיות רציניות ביותר. והשאלה שלכם מעסיקה אתכם באופן מוחלט. יחד עם זה יש מכלול דברים שאנחנו צריכים להגיע להסכמה, ובאים ואומרים חוקי יסוד לא משנים. בחוקי יסוד יש אמירה שהיא הרבה יותר מההגדרה של חוקי יסוד. היא דבר שהוא גם נופל לאותם נושאים של שינויים חברתיים בעלי משמעות רבה. אחד מהשינויים שאנחנו הלכנו עקב התפתחות, למשל, הרפורמים רוצים לומר שכל אדם שהוא מחליט שהוא יהודי, יכול רב להרים את ידיו ולגייר בין באופן ישיר אדם או אפילו קהילה שלמה. הרפורמים רוצים שהגדרת יהדות
תהיה לפי תפיסת עולמם, כפי שרוב האמריקאים היהודים בארצות הברית נמצאים באותה קהילה, או מאוגדים באותה קהילה, או קשורים לאותה קהילה, יבואו לארץ, בוודאי, מבחינה פוליטית, כי הרי אנחנו לא יכולים לבוא ולומר ל... אדוני, אני רק מסביר לך, שבעניין הזה, בעניין הזה, אתה צריך להבין הבנה יתרה. הבנה יתרה. שיש דברים שאליהם מגיעים בהסכמה, לאיזושהי הסכמה קואליציונית שכן בלעדיה לא תקום ממשלה בישראל לעולם. היה גם זמן שבו היה לפיד בתוך ממשלה בלי שס, וראית שגם בעניין זה לא הייתה פריצה דרך. נכון. אני רוצה להגיד של כל החמישה, על כל שאלה, של כל השישה, כן, אבל בגלל שאת הותקף באופן אישי, הייתי רוצה, הוא הותקף באופן חצי אישי, רק המצב המשפטי, הדוקטור למשפטים, המצב המשפטי בנושא הלהט"בי כיום במדינת ישראל, ובאמת בקטנה, כדי שנספיק, יש פה המון חבר'ה שרוצים לשאול שאלות. בסדר? אפשר? האמת שככה אמרת כמה אמירות שחרחרו לי מאוד, לפני זה אני קודם כל שלמה מולה שאמר שהוא לא הבין כי דיברתי מבולבל, אז אני אגיד אולי טיפה יותר ברור. אפרופו מבולבל, מרוב, דיברת על יהודי, ובאות יהודית עשתה שאלה אחרת לגמרי, כבר איבדתי את השאלה מרוב תשובה ארוכה. לגבי המצב המשפטי, אני חושבת שככה דיברנו, חברת הכנסת ריבלין דיבר על זה שאי אפשר לשנות חוקי יסוד. אני חושבת שיש שינוי אחד מאוד משמעותי שאנחנו צריכים לעשות בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, ולהכניס את המילה שוויון. מדברים על חוק יסוד שוויון שלא הצליחו להעביר, אבל להכניס את המילה שוויון עם פירוט שאומר גם שוויון בין מגדרי, משהו שחסר לנו, צריך לעשות את השינוי הזה, ואנחנו צריכים למצוא תמיכה רחבה מספיק בשביל לעשות את זה, ובעיניי זה השינוי שיאפשר את כל שאר השינויים. ברגע שיהיה שוויון בתוך החקיקת יסוד, נוכל את כל החקיקה האחרת להתאים, בעיניי שינוי משמעותי. אני רוצה רק להגיד לגבי מי אנחנו. התנועה, לא דבר שאני מכירה, או מה אתם אומרים, אז זה גם מבולבל בעיניי, כי הגיעו אנשים מפה ומשם, שאלתם על אלעזר שטרן או על ההרכב הזה. אחד הדברים שככה גם רובי ריבלין אמר את זה, אנחנו מדברים על קבוצה של אנשים, לא כאמור, לא סקטוריאלית, אני חושבת שחוץ מזה שמעניינים אתכם הנושאים של הלהט"ב, שנושאים ברורים ואפילו מוגדרים. פה מצע שלנו ברור, מדבר על 5 או 6 נקודות שצריך לקדם זכויות של הקהילה. אבל אנחנו גם אנשים שמפריעים לנו נושאים של חינוך ובריאות, וכמובן, נושא המסע המתן המדיני, שלא מדברים עליו משום מה מספיק בבחירות האלה, ואני חושבת שחייבים לחזור לשולחן המסע המתן. אני חושבת שנושא של שוויון בנטל, שהוא נושא קריטי לכולנו, ויוקר מחיה, חוץ מזה שקשה לכם לחיות כאן כחברי הקהילה, קשה לכם לחיות כאן כי קשה לחיות כאן. קשה להתפרנס, קשה לשרוד במדינת ישראל, ואני חושבת שזה 5 נושאים. אנחנו, כמפלגה חדשה, הגדרנו 5 נושאים שהם הנושאים המרכזיים שלנו, כאמור, דיור, חינוך, שוויון בנטל, צמצום יוקר המחיה, ובסוף חזרה לשולחן המסע ומתן, נושאים שבלעדיהם אנחנו לא ניכנס לאף ממשלה ואף קואליציה, ואנחנו לא נתפשר עליהם. אני חושבת שלא שמעתי את זה מאף אחד מהמפלגות להגיד מה הם לא יעשו, בעיקר מה הם כן, והשאלה הגדולה היא למה הם לא עשו, אני חושבת שמיכל שאלה את זה. כולם היו חלק מהקואליציה, היו חלק ממפלגה חזקה ומשמעותית כאן, ולא עשו את הדברים האלה. למה? אני מבינה שיש משמעת קואליציונית ודברים כאלה ואחרים, אבל וגם אנחנו נהיה, אני חושבת שמה שאנחנו מנסים, אפרופו לצחוק על הגם וגם, אנחנו צריכים למצוא שנייה מפלגה חדשה. חדשות זה שאתם תהיו בקואליציה. לא, אני לא אמרתי, הרגע אמרתי שאנחנו לא ניכנס לקואליציה שלא תסכים על 5 הדברים האלה, אמרתי את זה בבירור, ואני עומדת מאחורי הדברים שלי. אני גם חושבת, שנייה, אפשר להתייחס גם וגם כאיזה בדיחה. אני חושבת שכשאני הייתי, אני הייתי, עבדתי עם תמר גוז'נסקי בכנסת לפני הרבה שנים, וככה כל הזמן בכל מקום שהגעתי אמרו, טוב נו, זה חדש, אתם אומרים דברים נורא יפים, אבל אתם לא יכולים לעשות שום דבר, וצערי הרב גם אותו דבר קרה עם מרץ. אני חושבת שאנחנו צריכים, החוזה שלנו עם מדינת ישראל הוא פר. הבטיחו לנו המון דברים ולא קיימו אותם, ואני חושבת שכדי שנוכל לעשות את השינוי הזה, אנחנו צריכים להסכים שאנחנו רובנו בחדר הזה מסכימים על 80% מהנושאים. יש 20% מהנושאים שאנחנו לא מסכימים עליהם, אבל 80% אנחנו מסכימים, ואנחנו צריכים לשבת ביחד. קבוצה גדולה, כן, מפלגה חזקה, אבל המפלגה החזקה, האחת הזאת תהיה בסוף מפלגת מרכז, כי הימין הקיצוני והשמאל הקיצוני לא הצליח. אז מפלגת מרכז בעיניי העתיד, וכן, קדימה לא הצליחה, אני חושבת מהרבה סיבות, לא רק זה, ואנחנו מנסים להתאים כאן את העתיד לישראל כמפלגה אחת שתגיד, אנחנו נאבקים כאן בשבילנו על ה-80%. הכל תלוי בכם. לא, הכל תלוי בכם. אני רוצה
רואים, בבקשה. רבותיי, עכשיו אני רוצה שאלות קצרות ותשובות קצרות. רבותיי חברי הכנסת, אני קורא את חברי הכנסת לסדר מכל סיעות הבית, כן? אני מתחייב לא לענות על אף שאלה, כי אני לא יכול לענות קצר כששואלים שאלה כל כך חנוכה. אז אני אשאל שאלה ממוקדת. שאלה, אם תשאל אותנו שאלות כן, לא, אני אענה לך. לא, כן, לא, אבל שאלה ממוקדת יחסית, משום שאנחנו התחייבנו לנושאים מסוימים, וחשוב לי לדבר דווקא על הסוגיה הזאת, כי גם סוגיה ירושלמית. יש ארגונים שמציעים טיפולי המרה, שיוצאים נקודת הנחה ש... אני אסביר. אני רוצה לקבל את הנחה שהומוסקסואליות זה דבר שהוא בר שינוי, ואפשר לעשות לי איזושהי המרה כזאת, זה בא בהשוואה. שלח אותם לרופא. אז יפה, אז רגע בואו נדבר רגע על מה אפשר לעשות. זה בהשוואה כל מיני ארגונים נוצרים, ופה בארץ זה גם סביב איזושהי תפיסה דתית, הרב אבינר, ארגון הצלת נפש, מי שמכיר. יש קונצנזוס מצד פסיכיאטרים בארץ ובעולם, שהדבר הזה מזיק, מלבד העובדה שאתה משלם הרבה מאוד כסף, שולחים לך לעשות דברים כפויים כמו לשכב עם נשים, הדבר הזה מזיק ברמה הנפשית והוא עושה יותר נזק ורובם לא עוברים את התהליך הזה. משום מה בישראל, לי לפחות נדמה שיש איזשהו שוק של דעות שכל דעה היא טובה כמו ראותה, ולכן אם אנחנו מציעים איזשהו טיפול, אז כל עוד אנחנו לא כופים אותו וכולי, הדבר הוא לגיטימי. אני רוצה לשאול אתכם, אם מישהו מכם מתכוון לקדם חקיקה בנושא הזה ולהסדיר את הדבר בעיניי מתואב, אז זו השאלה שאני מפנה, יחסית ממוקד. יחסית, בבקשה. מי רוצה להרים את הכתובה? טוב, בבקשה. תראו, מעבר לכל הדברים הבעייתיים שאתה תיארת, הדבר הבעייתי במיוחד הוא שהמהלכים האלה הם מהלכים של דה-לגיטימציה. וזה משהו שנוגע לא רק לאותו מישהו שנכנס לאותו מסלול של המרה, אלא זה נוגע לקהילה שלמה ולציבור שלם שהופך להיות ליעד ל... בעצם סוג של ביזוי, סוג של סימון כמשהו לא בסדר, ואני בהחלט חושב שזה נושא שאנחנו נצטרך לחשוב עליו, נצטרך למצוא את הדרך המשפטית הנכונה להתמודד איתו. אני אומר את הדברים במידה מסוימת של זהירות, כי כהשקפת עולם כללית, אני לא מתלהב כל כך מהרחבת החוק הפלילי. אני לא בעד התפיסה שאומרת שכל בעיה בעולם נפתור אותה באמצעות בתי סוהר וחוק פלילי. אבל איך אנחנו מייצרים את המנגנון שבכל זאת מתמודד עם בעיה שהיא בעיה חברתית קשה ורצינית, והיא סוג של דה-לגיטימציה לשנאה ולהסתה נגד קבוצות משמעותיות באוכלוסייה, זו סוגיה שבהחלט בהחלט נצטרך להתמודד איתה. אני קודם כל תודה על שאלה, והיא בהחלט חשובה והיא שווה מחשבה עמוקה ורצינית, ואני אישית מתחייבת לדבר, לחשוב ולעשות עם זה משהו. אני לא רוצה לדבר על הארגונים הספציפיים, אני רוצה להגיד על תופעה. לתאר את קהילת הלהט"ב או בכלל התופעה כמחלה, זה מה שמוליד חברי הכנסת כמו אנסטסיה מיכאלי, וזה אמור להיגמר במדינת ישראל. נקודה אחת, אני תופעה לדבר על זה כעל מחלה. מכאן חברי אנשי ציבור, עזבו חברת הכנסת, אנשי ציבור מקבלים את הלגיטימציה להגיד את מה שהיא אמרה, וזו הקטסטרופה, ועם זה אנחנו חייבים להילחם. ואני אישית מתחייבת. מה עם אנסטסיה באמת? אני עברתי את גיל 40 ואני עוד בחיים. יושב ראש הכנסת דיבר על דמוקרטיה ישראלית, שאני עוד פעם חוזרת על זה שהוא בן אדם שמוכן להילחם על טיפת דמו האחרונה, אבל יש בעיה עם דמוקרטיה, כי יש לך חצי כנסת שהיא נבחרת, והחצי השני שרב או גורו או ועדה מסדרת קובעים מי יהיה, בסוף אתה מקבל את אנסטסיה. טוב, הפעם אני מקווה שכבר לא. הלאה. רבותיי, הכנסת נבחרת על ידכם. כן, איך קוראים לך? רבותיי, הכנסת נבחרת על ידכם. ומי שלא נבחר בפריימריז, אל תבחרו בו, זה הכל. אני רק רוצה לומר מילה אחת לבחור. אני בזמנו הייתי שותף לחוק המיסיונריות. שקבע כעבירת פלילית עניין מיסיונרי. אני רואה דמיון רב בין השאלה שאתה שאלת לבין החוק הזה. תודה. איך קוראים לך? יאן. יאן? כן. בבקשה. טוב, השאלה שלי היא לנציגי השמאל הקיצוני בשולחן. אנחנו האנשים הכי מתונים. בסדר. השמאל המתון במיוחד בשולחן. במיוחד לדוב חנין ולמיכל רוזין. בעקבות דברים שאמרת, אבל זה בעקבות דברים שאנחנו שומעים עליהם מהצד הזה של המפה הרבה, העניין של העתיד של יהודה ושומרון, לא יהודה ושומרון, עתיד כזה, עתיד אחר, מה הקשר בין שוויון פה ושוויון אחר, את אמרת את זה במפורש, ואני רוצה לשאול אותך, זו אגב שאלה ששאלתי
נציג שלכם בויטה לפני שבוע שבועיים. זו שאלה שאלתי את אורית קמיר, שאני מניח שרובכם מכירים אותה כשלמדתי אצלה. לא, לא הייתה תשובה טובה לזה במקום הפמיניסטי הרדיקלי. גם לכם לא תהיה תשובה על זה מהמקום הרומו-לסבי. השאלה היא כזו, כיצד מה שאתם מכנים סיום הכיבוש יסייע לאותם הומואים ולסביות ביהודה ושומרון? אפשר לראות מה קרה בעזה, כן, בכל הרצועה, כיצד זכויות הנשים שם כל כך השתפרו ככה שהן כבר צריכות להוציא את העיניים מחוץ לרעלה, ואיך הדבר הזה באמת יכול בכלל להסתדר, איך לטובת הקהילה אתם רוצים לסיים את השיטה היהודית, השיטה הישראלית שלך ביהודה ושומרון, ומה הקשר? טוב, שאלה כבדה, קצת קשה לענות במשפט, אבל אני רוצה להגיד שנייה לפני זה, כי לא סיימתי לענות לו במשפט קצר, וגם אמרו את זה ככה בדרך, מרץ קטנה, מרץ לא יכולה. קודם כל, מרץ לא התחילה עם 3 מנדטים, התחלנו עם 12, כך שזה לא תורה, זה לא גזרה משמיים להיות 3 מנדטים, ומרץ זה גם לא כיף כזה גדול. לא, אנחנו רוצים יותר, אבל מרץ עם 3 חברי כנסת, ואתם תשאלו כל אחד פה, עשתה יותר מ-28 חברי כנסת של קדימה, הגיע מקום ראשון בחקיקה מגדרית, חקיקה חברתית, חקיקה סביבתית, אל תעשה פרצוף, לא על פי דעתנו, על פי המשמר החברתי, על כל הצעות חוק, נכון? וחלק גם חוקים שעברו והצעות לסדר ושאילתות. אני אענה אבל עכשיו על השאלות. גם וגם וגם וגם. כל העשייה בכנסת, הצבעות בעד, הצבעות נגד, הכל. איך אף אחד לא בא, איך אף אישיות פוליטית ישראלית, אישיות ציבורית, אף אחד מפליטי קדימה, אף אחד מפליטי כל הגיבולים הפוליטיים לא בא אליכם? אני באמת רוצה לשמוע. אז זה צריך לשאול אותם, למה הם לא באו למפלגה אידיאולוגית עם דרך שהם מאמינים בה, ואולי הם יענו על זה. ההסברים לזה, אני חושבת שהם צריכים לענות לזה ולא אנחנו, אבל בוא נאמר ככה, מרץ גם האמינה באנשים שלה ומקדמת אנשים שלה שפעילים, פעילים חברתיים, לא הצנחנו, לא כוכבים ולא אנשים, אנשים שצמחו בתנועה ותרמו לחברה לאורך כל השנים. אבל אני אענה לשאלה, ובאמת זו שאלה גדולה. קודם כל בעשייה, בעשייה באמת אנחנו הרבה מאוד פעמים פועלים למען זוגות מאותו מין, כאשר הצד השני מגיע מהרשות הפלסטינית, אנחנו עוזרים לו גם לקבל אישור. רגע, אני אענה. אני אענה. קודם כל, עדיין, כל עוד יש כיבוש, לחיות שם פחות תענוג מאשר לחיות פה. מה לעשות? עם כל הכבוד. הם שטחים מוחזקים, הם לא כיבושים. תשמע, יש בינינו פער שכנראה לא נסגור אותו בשאלה הזאת. כן, אבל אבו מאזן כבר אמר שלצפת הוא לא יחזור רק כתייר, וגם את הכפפה הזאת לא הרמתם. אז בואו, אנחנו הרי לא נסכים, כפי שאמרתי, אנחנו לא נסכים על הנושא הזה, וכבר אמרתי, מי שתומך בעמדת אולי סיפוח השטחים, כי אני בעצם לא יודעת מה בעצם אומרים פה, לספח 3.5 מיליון פלסטינים, אז לא יהיה לנו מדינה יהודית, יש 3.5 מיליון פלסטינים, ואז אנחנו לא נהיה מדינה יהודית, ואם אנחנו נספח אותם אבל לא ניתן להם אזרחות, אז לא תהיה פה מדינה דמוקרטית. עכשיו אתה שואל מה יקרה שם, אוקיי? אחרי שנצליח להקים שם מדינה, והיא תוכל להיות מדינה דמוקרטית, נוכל להתחיל לדרוש ממנה גם שוויון זכויות לכל קבוצות האוכלוסייה. כל עוד אנחנו לא נותנים להם את הזכויות המינימליות, אנחנו לא יכולים לבוא בדרישות אליהם, זה נראה לי פשוט מופרך. יש לך פלסטינית, פלסטינים צריכים להיות... קיום עצמאים תחת החמאס, ואז יהיה בסדר. אנחנו רואים שאתה רואה לך מדינה. יגאל, אני יכולה... לא, יש בינינו פער ערכי שהוא לא ניתן לגישור. אני מבין שאתה חושב שצריך, כן, אני חושב שאתה חושב שצריך לרכוש גם את סוריה, כי גם שם יש את הג'יהאד האיסלאמי, אולי גם את מצרים. אני מציע לך, אני מבין שאתה מתלהב מהעניין הזה. אני מציע לך להבין שקולוניאליזם זה לא הדרך לקדם זכויות אדם.
למרות שלא שאלת אותי. תראה, קודם כל יש משהו עכשיו משותף, נורא נחמד לשמוע של ליכודניקים דואגים מה קורה בעזה. זה אני ממש ממש מדברת. משהו הצלחנו כרגע, כולנו, מי שהבן. אבל אני חייבת לומר לך. האופנה שם על הפנות. אוקיי, אז אוקיי. אצלנו האופנה בסדר. אתה יודע מה? יש לי הצעה בשבילך. לפני שאתה דואג מה קורה עם קהילת הלהט"ב בעזה, תדאג מה קורה עם קהילת הלהט"ב במדינה שלך. ואתה גאה בליכוד, שאני מאוד שמחה לראות את כולכם, ואני מאוד מכבדת אתכם, אבל זה נונסנס, חברים. אתם לא יכולים להיות שם. למה? ואל תכעס על אדוני היושב ראש. אני אומרת עכשיו לטעה, ויש עוד פעם, בתור יושבת ראש דולד נגד הומופוביה, אני שמחה שאתם קיימים. חייבים, חברים, אותם אלפים שנתנו קולות בפריימריז למשה פייגלין ולציפי חוטובלי, הם בחיים לא יקנו לאף חבר הכנסת להביא כל חוק של עזה. היה יושב ראש של הרשות, היה שמח. רגע, אתה יודע מה רוצה לעשות פייגלין? אתם ידעתם את זה? לא, אתה יודע שפייגלין רוצה לבנות בית מקדש? היה לי במוקדש. פייגלין רוצה לבנות לנו בית מקדש. פייגלין רוצה לבנות לנו בית מקדש. בסדר. אתה רוצה לבנות לנו בית מקדש?